סרטון רביעי ואחרון, כמה מילות ביקורת על פוקו. אני לא אעשה את זה ארוך, אני אעשה את זה פחות מדקה. אני רק רוצה להגיד שבעצם, קודם כל הכל חוזר עליך וקקע בידיך. זאת אומרת, פוקו אומר שידע הוא כוח, אבל הוא אומר את זה מתוך שבטו באקול סופריר. זאת אומרת, הוא הגבר הלבן באקדמיה, מה יותר כוח ממך? הדבר השני זה ש... זה ברור שמרקס ראה את ה... כן, מרקס ראה את הדבר הזה שידע הוא כוח, הגל ראה את הדבר הזה שידע הוא כוח, וניטשה ראה את זה. אבל אף אחד מהם לא ניסח את זה ככה שאין ידע, כיוון שכל אחד מהם רצה לשמור את האפשרות של ידע מנוטל מכוח, למשל לעצמו, אני חושב. וכל אחד מהם ראה, כן, וזה מאוד חזק אצל הגל, שדברים ניתנים להיסטוריזציה, ושהגל מבקר הוגים הקודמים, הוא מדבר על כמה שההגות שלהם היא הגות הזמן והמקום, וניטשה בוודאי, כשהוא כותב על הגות אנגלית והגות גרמנית, הוא מראה איך כל אחד מהם, זאת אומרת, הם כולם ינדעו את זה, שרעיונות הם ניתנים להיסטוריזציה, כן, הגניאולוגיה של המוסר אצל ניטשה וכו', אבל... והם כולם יכלו, ואצל כולם הייתה, לכולם היה זמין, גם לניטשה, גם למרקס וגם להגל, היה זמין רעיון להגיד, אז זה נכון גם על הסובייקט. אבל יש איזה משהו שהוגה בעל אחריות, הוגה רציני, הוא לא מפעיל את הרעיון שלו באופן אבסולוטי על הכל, הוא משך אותו מחלק מהדברים, כיוון שכשאתה מפעיל, כי אם זה, אם הכל, אם גם הסובייקט, אם הכל ניתן היסטוריזציה, אז בעצם לשום דבר אין משמעות. ההגות של פוקו מייצרת ניהיליזם וחוסר משמעות, ואגב, צריך להגיד, זה לא פלא שפוקו מצא את עצמו לא פעם תומך בדברים איומים ונוראים. זה אגב גם קרה לאיידיגר. זאת אומרת, פוקו כמו איידיגר, הוא כן פתאום הוא תומך בחומני, כמו שאיידיגר פתאום מצא את עצמו נאצי, זה מתוך אותו, הלך רוח שבו כן, בעצם למה הביאה, אם ננסח את זה מכיוון אחר רגע, למה הביאה? אוקיי, אז פוקו אומר, אני לא סומך על המדע כי אין, ידע שהוא לא כוח, ואז מה זה הביא? זה הביא לניו אג' לאנשים ש... אוקיי, אז אני לא מאמין במדע, אז אני אהיה... יאמין באמונות שווא כלשהם בסנטולוגיה, כן? הלגיטימציה שיש לסנטולוגיה יושבת על פוקו. הלגיטימציה שיש ל... הומאופתיה, כן? שאין מחקר בעולם שלא יראה שהומאופתיה לא עובדת, כן? זה הדבר היחיד שהביא תוצאות פחות טובים, פחות טובות מפלצבו בהיסטוריה של המחקר, כן? העובדה שיש מיליוני אנשים שמאמינים בהומאופתיה, היא יושבת בדיוק על פוקו. הוא אשם בזה אישית, כיוון שמה שקורה זה שהוא נתן את הפוש הזה של ה... כן, אתה הולך ברחוב, אתה שומע אנשים, מדע, חברות התרופות, מוכרות לך תרופות, על זה, ואז אתה רואה כל מיני... אבל תפילה, זאת אומרת, יש איזה עניין של זריקת התינוק עם מי האמבט, זריקת התינוק של הנאורות, והביקורת על הנאורות, והביקורת על המדע, והביקורת על הקדמה, ולהצביע שהידע הזה הוא כוח, זה לא מספיק כדי לוותר את זה, זאת אומרת, אז מה, אז לא תיסע באוטו, לא, אבל הידע הזה עובד, נכון? החלליות טסות לחלל, התרופות מרפאות, זאת אומרת, יש איזה, יש משהו באבסולוטיות, בהפעלה האבסולוטית של המתודה הזאת של פוקו, שהופך אותו למאוד מאוד מסוכן ואווילי, פשוט פילוסוף אווילי. למי שרוצה לראות ביקורת יותר מקיפה על פוקו, אני ממליץ בחום על שלושת המאמרים נגד פוקו שפורסמו בתרבות וספרות של הארץ, אני מודה לכם מאוד.